לשלוח בשמי ובשם, אני מאמין, כל אזרחי ישראל, תנחומים למשפחתו של תלמיד ישיבה, נער בן 16, אריה, שנרצח באופן אכזרי. תנחומים על מותו של הצעיר הביע באופן רשמי גם קנדה, שכן צ'ופק החזיק באזרחות קנדית. הצטערתי רבות לשמוע על מותו של קנדי צעיר במתקפת הטרור בירושלים, כתב ראש ממשלת קנדה ג'סטין טרודו. אני שולח למשפחתו וחבריו את תנחומיי העמוקים ביותר. קנדה מגנה את האלימות הזאת בתוקף. אריה צ'ופק רק בן 15.5. יצא כבשגרה ללימודים ונרצח בפיגוע תופת קטלני שכמותו לא נראה שנים ארוכות בישראל. יהי זכרו ברוך.